התראים בנות ארבע ימים, הם מוכרים ארבע ימים וישנים יום. אלה תראים של 12 יום. Do you protest your skin? Only cream. Every day? Yes, of course. At night? Evening and evening. Morning. Baby skin. They're 22 days. 22? I'm 30 years old. The skin is wrinkled already. Let's talk. It's up cold. 24 days, they start to look cool. אה, אוקיי. מציירים לי את הציור על הבד, והיא רוקמת את זה, להשכין תמונה כזו זה 4 חודשים. בצד יש את הצילום של הציור. זה ממש sweat shop. זה החדר שלנו באויאן, קיבלנו אפגרייד לסוויטה, משהו מטורף. הוא שואל לנו כבר כאלו. רותי רואה את אופיר, מסניפה אותה קצת. זה מבט מהמרפסת של הסוויטה בערב באויאן. זה הבריכה של המלון. אני אצלם את הכל מחר ביום עוד פעם. זה הוולקאם שלנו במלון. פתיה מעוצבת שחורה. וזה הטוש. פתיה דווקא לא משהו. בוקר, למבט מהמרפסת של החדר שלנו באויאן. אנחנו באויאן רוצים לבקר את האזורים של המיעוטים ההודים, המתקשים ההודים. פה הם שותים את השתילים ביד ולא באמצעות שריה. מפה היא מוציאה שקירים ותעביר את זה לחלקה שלנו.